בואו נתקדם. מה נתנו בחדשות השבוע? פרשת הצוללות, תיק 3000, אתמול הוחלט להגיש כתב אישום, בחפוף לשימוע נגד שורה של בכירים, בהם מפקד חיל הים לשעבר צ'ייני, אליעזר מרום, מיקי גנור, נציג חברת הצוללות, וככל הנראה גם נגד מי שנתניהו מינה להיות ראש המועצה לביטחון לאומי, אבריאל בר יוסף. עסקאות הרכש במיליארדי שקלים של צוללות וכלי שיט של חיל הים היו מושחתות. כתבי אישום בדרך נגד שבעה חשודים, בהם מפקד חיל הים, האלוף אליעזר צ'ייני מרום. בכירים במערכת הביטחון ובסביבת ראש הממשלה גרפו לכיסם סכומי כסף גדולים. הבכיר שבהם הוא האלוף במילואים אליעזר מרום, המכונה צ'ייני, לשעבר מפקד חיל הים, שיואשם בעבירות של שוחד והלבנת הון. צ'ייני, צ'ייני, צ'ייני. תמיד אמרתי שאסור להזמין מפקד חיל ים מסין. מתישהו זה מתקלקל. צ'ייני שלנו, שבזמן שהיה אלוף בצהל, נתפס במועדון חשפנות, עכשיו הוא נאשם בקבלת שוחד. אולי הוא פשוט התבלבל ודחף את השטר לכיס שלו במקום לתחתונים שלה. אולי הוא רק מעד. זה קשה לו ליפול כשדבר היחיד שאתה יכול להיחס בו זה מות מלא שמן. ואולי... אולי הוא לקח שוחד. איזו בושה, בושה למדים האלה. זה ידוע ששוחד וסלק משאירים כתם. ולא רק צ'ייני, גם אבריאל בר יוסף, המשנה לראש המלל, המועצה לביטחון לאומי, המועמד של ביבי לראשות המלל, חשוד בקבלת שוחד בפרשת הצוללות. המשנה לראש המלל. ועוד שנייה חנוכה, מי ימלל את גבורות ישראל? שוחד? אתם יודעים מה הכי מזעזע? שזה לא כל כך זעזע. בין ראש הממשלה שלנו שנאשם בשוחד לבין החשיפה שצהל משקר במשך שנים בנוגע לנתוני גיוס חרדים, כולה אלוף לקח שוחד. הציבור קיבל את זה באדישות, זה עבר מתחת לרדאר, אולי גם את הרדאר ישראל קנתה בקומבינה מחברת צ'ייני קורפ רדארים ועוביות מזל. אלוף בצהל, שוחד. תדע כל אם בריאה כי הפקיד הגורל בניה בידי מפקדים שהפקידו את ההפקדה הזאת בבנק ביי הבתולה. היא הייתה בתולה, אבל אז צ'ייני. לא משנה. לא משנה. תקשיבו, אני יודע שבמדינה שלנו אין כבר שנה מפכ"ל משטרה, והשחיתות מתחילה אצל ראש הממשלה ומגיעה עד שיפוצניקים וטכנאים ונהגים שעובדים בשחור. אבל בצהל אסור שתהיה שחיתות. לא אצל אלופים, לא אצל אף מפקד, לא בכלל. חיים של חיילים תלויים בזה. אז בואו אנחנו נעשה את מה שאנחנו יכולים כדי לעזור, וניתן סימנים, ניתן טיפים לחיילים. איך תדעו שהמפקד שלכם בצבא הוא מושחת, הוא עושה כסף מהצד, במקום לדאוג לכם, הוא דואג לעצמו? אני הייתי מחפש שהסימן הראשון, באמת, שהמפקד שלכם עד הראש בקומבינות, זה שבמסע קומטה רצה אחריו גם את ועד אדון. שימו לב. למה מכרת להם? חרישית כזו, היא מגיעה בעדינות. יש לך, עושה קצת קומבינות, אם הוא אומר לך, פה לרצפה, תן לי 30, אבל אם אתה רוצה בלי חשבונית, אז גם 25-60. חישבתי את ה-17%? זה בדיחה עם תחקי, אולי. חשבו שם אנשים עם חרוזים. בחשבוניות. בחשבוניה. אם בקורס של יחידת האלפיניסטים, המפקד אוסיף לכם פתאום שבוע גלישה עם מגש שוקו חם, תוך כדי קריאות, אני הולך! אם על הטנק של היחידה יש לוגו של מעדני מיקי עם כנפיים. הפתעה מאוד מוזרה לראות סלט כרוב אדום מגיע אליך. אני חושב שאם במקום מצנח, המפקד שלכם נותן לכם על הגב תיק של וולט כזה, את המזוודה הזו, וצריך לכם... קדימה, נראה ששבים! קדימה! דיזינגוף 142! יש שם מישהו שמחכה לכותל! מי? אם המפקד צורח עליכם, שהמפקד לא מאחר, הוא מגיע בשוטף פלוס 30, הוא משפט. את יודעת שהמפקד שלך עושה קצת כסף מהצד, אם כשהוא לוקח אותך לצימר בצפון, זה לא בשביל ההטרדה מינית, זה בשביל שתעזרי לו לסחוב חבילה שזרקו לו מהגדר עם לבנון. וגילית שעל הטנק שלך יש סטיקר. איך אני נוהג? חייגו, 1-700, 700, 70, 70, דומינוס פיצה. תסלח לזייף את המנגינה של דומינוס פיצה. זה לא השאיר. זה לא השאיר. דומינוס פיצה! דומינוס פיצה! 70, 70, 70, דומינוס פיצה! תקשיב, זה מספר שהציל אותי יותר משיחה אחת במעצר. שיחה אחת! 1-770, 70, 70! דומינוס פיצה, שלום. אני באבו כביר! כן, חצי פ...
חצי מסורית קטנה. חצי מסורית ושופים. עם כפית ופוסטר של ויטה אימורט. אתה יודע שהמפקד שלך עושה קצת קומבינות מהצד, אם כשהוא נותן לך יום ביציאה הוא מוסיף מתנת. אם המפקד אומר לעובדי הרס"ר אחרי שהם גמרו לצבוע את כל העצים בלבן, ועכשיו לחייך למצלמה ולהגיד, זה לא סתם לבן, זה לבן טייט. אם בטקס סיום טירונות המפקד מחלק את התנ"ך מהבגז של האוטו. עם הנשקייה, עם הבגז של האוטו. עם האפסנאות אפשר להחליף לא רק מדים ונעליים, אלא גם דולרים ויורואים. אם בקורס תניחה בדרך למטוס, המפקד שאל אותך, מה זה, מה יש לך על הגב? מצנח? מה זה, זה יותר כבד מהנדבק. אתה רוצה לעלות עם זה למטוס? זה עוד 25 דולר. זה אוברהד, מטוס. עם השרשרת דיסקית שלו, היא 24 קראט. אתה יודע... אתם יודעים שהמפקד שלכם עושה לכם קומבינה עם בתדריך לפני המבצע, זה נשמע ככה. אנחנו נכנסים מכיוון צפון, אנחנו עלולים להתקל בכוח עוין שיגיע בשעה... רוצים לשמוע עוד? עשו מנוי ב-14 אם המפקד מלמד אתכם לפרק ולהרכיב את הנשק תוך 30 שניות בעיניים עצומות, וכשאתם פותחים את העיניים, הנשק לא שם, הוא מושחת. אתם פותחים את העיניים, הוא בלי מדהים. אפילו לא מדדתי את הזמן. הוא הוריד בגדים בזמן. מה זאת אומרת? אם אני הייתי אומר לך להרכיב נשק בעיניים עצומות, ובאמת היית עוצם את הזמן. מחכה ככה. למה לקחת את הגרביים מהילד שלך? זה לא מהילד שלי. מה זה הקושקוש הזה? מה זה? יהיה לו סבמרים. הבת שלי בחרה. We all live... אני צריך רופא אבל. יש לכם בעיה עם זה שכל התוכנית אני עם הרגל למעלה? יש עוזר הפקה? אוקיי. תודה רבה לכם. עזרנו לגלות מתי מפקדים בצבא הם מושחתים, הם קומבינטורים, הם שקרנים, ובשבוע הבא נמשיך לחשוף את האמת על צה"ל. שניצל תירס, לא שניצל ולא תירס. לא.